אוקיי, אני הגעתי לפורום של אנמרק, או אנמרק אדיוקיישן, במקרה. בן דוד שלי הזמין אותי לאיזשהו אירוע, ואני הגעתי וישבתי והקשבתי למנחה, ופשוט נרשמתי. פשוט נרשמתי במקרה. ועכשיו שאני חושב על זה, כשאני הגעתי לכאן, אני הייתי אדם זקן, היו לי חיים אפורים, והייתי שחוק. ואחרי הפורום, ככה, פתאום, למרות שנשארו לי אותם חיים, מבחינה טכנית, מבחינה מהותית, החיים שלי השתנו לחלוטין, הם הפכו לי צבעונים, מלא אנרגיה, ואני מרגיש שיש לי עכשיו את כל החיים לפניי, דבר שלא הרגשתי קודם. אחד הדברים שהמצאתי, פשוט ככה, המצאתי בפורום של אנמרק, זאת האפשרות של הרפתקנות. ומה שיצא לי מתוך זה, בין השאר, זה שהיום אני מטיס בקאי, שדבר שלפני כן לא היה לחלוטין אפשרי. בקאי, אתם יודעים מה זה, זה הטרקטורון המצחיק הזה, עם מצנח גדול צבעוני למעלה, ואני מושך במצערת, והבקאי ממריא איתי לשמיים.